אז מה קורה חברים? היום בסרטון אנחנו הולכים לעשות עוד אתגר, וחבר שלי הולך לתת לי עוד אתגר. מה האתגר שלנו? האתגר שלך זה להחליף לוט עם כל מי שאתה הורג. סבבה. יש פה בן אדם ראשון, יש פה שתי אנשים ראשונים עם מלא. מה? מת. טוב, בואו תראו, אני שם את הנשק שלי בצד, ומהר לוקח את הנשק הזה שלו. הנה זה השלו. צריך, יש פה עוד בן אדם. וואו, הוא מת. אני צריך להחליף איתו את הלוט שלי. אז בואו תראו, אני מוציא את זה, אני לוקח את זה, אוי לא, יש לי רק סנייפר. טוב, הנה יש פה בן אדם. אני לא יודע, הוא כל שנייה בא והולך, אני לא יודע מה לעשות איתו. טוב, נראה לי אני אלך. תקשיבו חבר'ה, אני חייב להרוג בן אדם, או שאני אקבל עונש, ואני לא אקבל עונשים, כי אחר כך האנשים, נו אחי, לא ראיתי אותך, חשבתי שנכנסת לשם. אבל אני נראה לי הולך לקבל עונש. אחי, למה הבן אדם שפרץ אותי היה רק עם סנייפר והוא פרץ אותי? אחי, מה זה? איפה אתה? יואו אחי, אני גרוע רתח בסנייפר, אני לא יודע אם אתם יודעים אחי, אני פשוט גרוע. וואו וואי, יש לי בן אדם, ואני לא טוב בסנייפר, במיוחד לא מקרוב. וואו וואי וואי. חבר'ה, תכתבו לי בתגובות מה לעשות. סתם, מה זה אחי, אין פשוט אין לי מה לעשות. אני אנסה לתת את זה בנאו זכותי אחי. מה נעשה? בוא אחי. בוא תקדם לי. טוב אחי. טוב אחי, נראה לי הגיע הזמן למות. כן. אין מה לעשות.